אני גיא תבורי. לפני 12 שנים אובחנתי עם לימפומה מסוג הודג'קין, גידול סרטני בגודל אגרוף בחזה. במשך 4 שנים עברתי עשרות טיפולים כימותרפיים, השתלת מח עצם עצמית והשתלת מח עצם מתורם. בתוך החוויה האישית שלי החלטתי להקדיש את חיי לעבוד עם חולי סרטן, עם אנשים שמתמודדים עם אתגרים בריאותיים. למדתי תואר ראשון ותואר שני בעבודה סוציאלית. עבדתי כעובד סוציאלי במכון ההמטולוגי ברמב"ם ובאיכילוב. הייתי שותף להקמת מרפאת מחלימים במכון ההמטולוגי באיכילוב. הקמתי עמותת חולי סרטן האי דם בישראל, וכיום אני מנכ"ל עמותת הקרן על שם רות ורובל, שאנחנו מובילים את פרויקט חיבור בריאות וקהילה, בו סטודנטים מגיעים לחולים הביתה ומחברים בינם לבין שירותים קיימים בקהילה. הבעיה המרכזית של מערכת הבריאות היא שהיא לא יודעת להתמודד עם שינויים. הרי אוכלוסייה בישראל מזדקנת בעשרות שנים האחרונות, ועדיין יש לנו חוסר מאוד גדול של תקנים ומיטות, וכולנו שומעים על הזקנה במסדרון. או למשל, יש התפתחות התרופות היא אדירה, והרבה מאוד מחלות שפעם היו קטלניות הופכות ונהיות כרוניות. אבל עדיין המערכת לא יודעת להתמודד עם האתגרים האלה ועם העומס של החולים שנמצאים בקהילה, שהרבה מהם נופלים בין הכיסאות. ולמשל, כל המעבר של טיפולים, מטיפולים דרך הווריד לטיפולים פומיים, גורמים לירידה מאוד מאוד גדולה בהיענות והצמדות לטיפול. חולים לא לוקחים את התרופות שהם אמורים לקחת. והסיבה המרכזית לזה, בגלל שהמערכת לא יודעת לעשות את האדפטציה ולא יודעת איך להתמודד עם החולים האלה ולעזור להם על מנת שיקחו את הטיפולים שהם צריכים. המטאפורה שאני נותן בכל קבוצה שאני מעביר למחלימים מסרטן היא, להיות חולה סרטן זה קצת כמו כאילו זורקים אותך למרוץ מאוד מתוקשר. אתה נמצא על קו הזינוק, ולפני שאתה מבין מה קורה, יריית הזינוק נשמעת. וכולם צועקים לך, תרוץ הכי מהר שאתה יכול. אתה מתחיל לרוץ בפאניקה, לא מבין מה קורה, יש שם מעודדים ופרשנים ושופט וצלמים, וכולם צועקים לרוץ הכי מהר. אתה רץ הכי מהר עד שאתה מגיע לקו הסיום, איך שחצית אותו, שידור נגמר וכולם הולכים הביתה. וזה הרגע שבו אתה רק מסדיר את הנשימה ושואל את עצמך, מה לעזאזל קרה כאן? אבל כשאתה שואל את השאלה הזאת, כבר אין אף אחד שיענה ואין אף אחד לדבר איתו. הרבה פעמים משהו קורה, מחלימים מסרטן, מהרגע שסיימו את הטיפול הרפואי, מצפים מעצמם וגם הסביבה מצפה מהם לחזור להיות בדיוק איפה שהיו קודם, והרבה פעמים זה לא אפשרי, לא אפשרי בכלל.